זה אומר להיכנס, לסבול, שיחאב, שישרוף. בשביל זה אנחנו כאן, ברור? כן, הסמל! שבע סמל. את כל החרה אנחנו אוכלים ביחד, ברור? כן, הסמל! משהו הולכים לעבור עכשיו, זה לא אל אבא לעשות לכם את האמון במסריכה, לראות שהיא באמת עובדת וזה לא סתם איזה חרטה או משהו. ישימו לכם את המסריכות, יעשו לכם בדיקת התאימות. תפמפמו, יש להתנשמו קצת. קדימה. אני רוצה מחיאות כפיים אחידות, אחידות. הלאה, לפעמים להם, מהר יותר, מהר יותר, מהר יותר. קדימה, לוחמים. נתתי להם קצת משהו שיחשל אותם, קצת לסחול, קצת לפמפם, קצת פרסים, כדי שיתנשמו ויבינו מה הם עושים, לא סתם שייכנסו לאוהל וישחקו איתם משחקים. ואתם נכנסים בפנים, מחכה לכם אחד המפקדים ומשקי. שום הדגש. נענע ידיים, אם צריך תעשו גם ככה. בואו, רציתי קצת להסתלבט עליהם, להגיד להם שאם אתה יוצא ואתה עושה ככה, אז כאילו כל הגז מתנדף. לא להתפזר, תמו את הפה, תצלמו את זה ביוקר, תמו. הם באמת עשו את זה. אני מזכיר לכם, נפנף עם הידיים, אנשים שם בוכים שורף להם מהבית צ'כי. חמש מוחקום בהצלחה, שבע מוחקום בהצלחה, 13 מוחקום בהצלחה, הלאה. מלך השיעודי, או מילה. יפה. מה אתה מגן? מדינה! על איזה מדינה? מדינת ישראל. הלאה, החוצה, טוב מאוד. תתחיל להשאיר את תקווה. כל עוד בלב הפה. אני מראה, נתחיל את החוצה. איפה אתה גר? אני גר בגן הר, שוב לדפולה. איפה דוד אייזנברג גר? דוד אייזנברג גר בפתח תקווה. מי אדוננו, מורנו, מרבנו, מלך המשך על עולם ועד? עוד פעם. מי אדוננו, מורנו, מרבנו, מלך המשך על עולם ועד? עוד פעם. בית המקדש נבנה היום, מה במזרות יש לנו צרים? מי אדוננו, מורנו, מרבנו, מלך המשך על עולם ועד? הלאה, חוצה, טוויטר. מחכה שלוש שמות אחלה שם, שלוש. אשר. איך היה? בסדר גמור, הסמל. הרגשתם שאתם ציפורים? כולם עשו ככה? כן, הסמל. תראו לי איך עשיתם. ככה, הסמל. ככה. שקט. אל תדאגו, יש לנו הרבה זמן לתרגל איך ולחפים בשמיים. מספר 7. 75-2. 7-4. 9-6. בשלב הזה שהם מקבלים את הנשק, הם עוד מנסים להסתכל על כל מיני חורים בנשק, מנסים להבין מה קורה שם, ולא... פחד אלוהים, כן? כל חייל מתלהב. פתאום הוא גם מרגיש ונדה, מקבל את הנשק, יאללה, מגד, מתי נכנסים לעזה? נדבת באוויר. יאללה, שרי. תוריד את הנשק, ממש, תוריד. כן, אנשים מתלהבים, אבל אחרי זה נותנים לך להבין שיש לך אחריות בידיים. מראים לך סיפורים, צחק עם הנשק, חבר שלך יקבל כדור בגב בטעות. עושים כוח בנשק. ברור? ברור? כן, הממה! התחיל קצת לתת להם אחריות, שיקבלו אחריות. לא שסומכים עליהם יותר מדי בשלב הזה, אני אגיד לך את האמת. לא סומכים עליהם בכלל אפילו. אבל כן, אתה מנסה להראות לחייל שכן, אתה מתחיל לפתח אצלו איזשהו טיפת אחריות. ונותן לו משהו בידיים, שידע איך להשתמש בו, ידע מה לעשות איתו. וכן, להתחיל להכיר קצת את המערכת הזאת שנקרא צבא. בסופו של דבר נשק זה כלי מאוד חשוב בתור לוחם. זה הסלון. זה אמא שלי, היקרה. וזאת סבתא. פה אני חוזר מהצבא, סוגר את הדלת, החדר צבעוני, צבע מיוחד יש לו. פסח שעבר, אני חוזר מהצבא, אני מוצא את החדר ירוק צהוב. אומר לה, אמא, מה קרה? מה עשית ירוק צהוב? היא אומרת לי, לא, צבעים של גולני, אנחנו... זה הסיפור ככה. צבע לנו את החדר בצבעים של גולני. קבל אותם מבהקשר? שבו. אני אקיר אהרוני, בן 24 מאשדוד, מפה פלוגה חד. כל אחד יוצא עם המק האישי שלו עכשיו, למסע הראשון. די זוהר! אין זוהר! די זוהר! די, בוא! אמרתי שבתקופה הזאת אני פחות אצטרך להתמודד עם הדברים האלה. אני לא רוצה להילחם, זה לא מטרה שלי, באמת. כולם באו, ירדו מהאוטובוס, רעדו, כאילו עכשיו הולכים, לא יודע, לקלוט אותם. מי שלא יהיה בן אדם, אני אשר אותו מכל המחלקה הזאת. יש לכם רמב"ם במחלקה 2! כן, הסבל! תילס את הגוצים! תילס, תילס! תן לך ביתה בתחת, אני אעץ לך מגול אני גם. לא מגיע לך להיות לוחם בלתה, זה תגיד שלך. חנוכי אמר לנו, עכשיו זה המשמרת שלנו. זה
דופק, אני תראה לנו גרח של בראש, אני לא תדליק אותי על זה. סלופה. אני לא תדליק אותי על זה. לא, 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 הנה מצאת מזרח, יוציא היום מחדש, וזאת.